רק שלי, מתחילים, בוקר טוב, אודי, מה העניינים? אתה מתנגד, אני אומר על הצביטות, אתה עושה צביטות, אחד המרחב אישי, ואני עושה את השירותים. תמיד השאלה היא, ומה עשית? כן, זה אני זוכר, רק הפרטים זה... נכון, וזה יהיה בסדר. מה עשית מוביל למשחק, ואז זה כל כך חשוב כי... כן, בדיוק. בוקר טוב, אודי! בוקר טוב, מה נשמע? טוב, איך ישנת בלילה? האמת שלא, אני איזה שרי, אני איזה... לא משנה. האמת שאני לא משהו. למה, מה? האמת שאני קמתי ב-2 בלילה, ב-3 בלילה, ב-4 בבוקר, 5 לפנות בוקר. למה? ילדים שלי. ילדים, וואי, תקשיב, אני ישנתי מעולה, מ-10 בבוקר, מ-10 בלילה עד 6 בבוקר, אבל לא הייתי מתנגד לעוד שעתיים שינה. מי כאן היה רוצה עוד שעתיים שינה? ידיים באוויר מורות? אבל אחרי. אחרי קודם כל יש לנו מופע חשוב. אודי, תגיד בבקשה לכולם, מה הנושא של המופע? אודי, בבקשה. היום אנחנו הולכים לעשות מופע, לעשות ג'אגלינג באוויר, תוך כדי טיסה, על טיסן של... עכשיו אודי הולך להגיד לנו מה הנושא של המופע הוא גלישה קרח, תוך כדי הנחתת טיל ישר, אבל אודי, זה לא הנושא, אתה יודע מה? אתה רוצה שאני אגיד את הנושא של המופע? זה מביך אותך? אני אגיד. תגיד, אני אגיד. הנושא של המופע, ואיך אני שומר על הפרטיות של הגוף שלי. ואיך אני שומר על הפרטיות של האיברים הפרטיים שלי. עכשיו, אודי, אני יודע שאתם מביך, אני יודע, אבל זה ממש חשוב. ואתם יודעים מה ילדים? בואו נראה לאודי שזה לא רק חשוב, שזה אפילו כיף. אתה מוכן להתחיל? אני רוצה להתחיל איתך בשאלה גדולה. השאלה הראשונה שלי היא, אודי, כן. הגוף שלך. הגוף שלי, יש לי ידיים, יש לי רגליים, יש לי ראש, יש לי חזה, הגוף שלי... אני סיימתי את השאלה, אני אסיים את השאלה, ואז תענה. תודה רבה. אז אודי, באמת בצורה הכי פשוטה, השאלה הכי פשוטה וכללית. הגוף שלך... הגוף שלי זה הגוף שלה, זה הגוף שלו, זה... אני לא סיימתי את השאלה. אני ארים את היד, שהיד למעלה זה אומר שלא סיימנו את השאלה. ברגע שהיד למטה, מסתיימה השאלה. ברור. ותענה, בסדר. דבר שאלה, שאלה אחרונה. אודי, תקשיב לי טוב, אני רוצה כבר להתחיל את המופע הזה, אז כבר לא יודעת, אתה משגע אותי כבר, די כבר. מההתחלה. אודי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. השאלה... זה שלא ישנת בלילה, זה משפיע. תתפס על עצמך. תפס על עצמך. תפסתי עכשיו את שלו. כן, נו די. אודי, בפעם האחרונה, די. הגוף שלך, שנייה. הגוף שלי? של מי הוא? הגוף שלי? כן. הוא רק שלי. הגוף שלי? כן. הוא רק שלי. הגוף שלי? הגוף שלי, כפיים. הוא רק שלי. הגוף שלי, הוא רק שלי. הגוף שלי. הוא רק שלי. הגוף שלי הוא רק שלי. עצור. יש לי איזה דודה אחת שכל פעם שאני מגיע אליה הביתה, או שהיא באה אלינו, מרוב האהבה, היא צוותת אותי ועושה לי נשיקות עם רוקים. אבא שלי, כפרה עליך, הגוף שלי, מתוק שלי. כזה. וזה ממש יותר מדי בשבילי. מה עשית? אז בהתחלה לא עשיתי כלום, תענה לבניה, לא עשיתי כלום, שנייה, בהתחלה לא עשיתי כלום, כי לא רציתי להעלים אותה. ואז הלכתי לאמא שלי ואמרתי לה, אמא, נכון דודה, עליזה, היא יותר מדי צובטת אותי, ורוקים, ואודם, ובוחם. אמרה לי, לא יודעת שזה מפריע לך. אז אני אדבר איתה. והיא דיברה איתה. זה עזר? זה ממש עזר, כל אחד צריך לשמור על מרחב אישי, וזה בכלל לא היה סצנה. וזה ממש חשוב, אתה יודע למה? כי... שנייה, אבא. הגוף שלי הוא רק שלי. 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 אתה יודע, רן, שכחתי את החלק השני, אבל... לעצור רגע, חביתת ירק להצביע, טונה סלמון, טונה טונה ביצה, חביתת ירק, או סלמון ושמן. אני טונה. חביתת ירק. שתי טונה, חביתת ירק. 3 טונה. 3 טונה, חביתת ירק. חביתת ירק וסלמון. אני זוכר מה הקטע. אוקיי. בשבילך עשי. מרחב אישי. כן, תגיד. מוכנים? 3, 4...
אתה יודע מה? אתה יודע איך לכל אחד יש את המרחב האישי שלו? ברור. אז יש לי ילד בכיתה, היה לי ילד בכיתה שלא ממש היה טוב בזה. כל פעם שהייתי משחק איתו, הוא היה נצמד אליי, נמרח עליי. אודי, מה יש לך בסנדוויץ'? אודי, אתה רוצה לבוא אליי לצהריים, אחרי צהריים לשחק איתי בפלייסטיישן? תגיד, אחד השורים... די, מספיק! קרוב מדי. זה קצת מציק. אז מה עשית? לא ידעתי מה לעשות. לא רציתי להעליב אותו. חבר שלי. אבל בסוף התייעצתי עם אמא שלי וגם עם המורה, והיה להם רעיון. הם אמרו שבכל פעם שהוא משחק איתי, אני יכול לקחת צעד אחורה ולהגיד שככה יותר נעים. אבל הוא באמת חבר שלך, הוא לא נעלב? אולי בהתחלה הוא קצת נעלב, אבל אחר כך חזרנו להיות חברים וגיליתי שהוא ממש הרוויח מזה. וואו, כשהוא שמע המרחב אישי, זה ממש חשוב, כי... הגוף שלי, כפיים, הוא רק שלי. כפיים, הגוף שלי, הוא רק שלי. הגוף שלי, הוא רק שלי. הגוף שלי, הוא רק שלי. זה מזכיר לי שאני הייתי בכיתה ב' והייתי צריך לשירותים, בהפסקה. הלכתי לשירותים, פתחתי את הדלת, ישבתי, נעלתי, ופתאום מחור שהיה בדלת אני רואה עין שמציצה לי בתוך השירותים. כן, זה היה ממש מגעיל. יואי, זה ממש מגעיל. הוא מגעיל, אני לא מגעיל. זה ממש דוחה. הוא דוחה, לא אני דוחה. זה גועל נפש. בסדר, אני יודע, אני הייתי שם. בסדר. אז מה עשית? בהתחלה הרגשתי כאילו כל הכוח עוזר לי מהגוף, משהו כמו... בטח, כי זה נורא מביך. ממש. אבל אז נזכרתי מה שהמורה לימדה אותנו בכיתה א', אתה זוכר את זה? אלה שלושת הלמדים, כולם. אלה שלושת הלמדים. להגיד לא, להתרחק ולספר, כי אלה שלושת הלמדים. נתתי בקלדת, אמרתי, תעופי פה. וישר הלכתי למורה ואמרתי לה שהילד הזה לא שומר על הפרטיות שלי ולא על הפרטיות שלו, ושממש ממש חשוב לספר, וזה ממש עזר לי, ואתה יודע למה זה חשוב, אתה לא יודע בכלל, אתה יודע מה? אולי הם כן יודעים, אתם יודעים למה? כי הגוף שלי הוא רק שלי, הגוף שלי הוא רק שלי, הגוף שלי הוא רק שלי, הגוף שלי הוא רק שלי. עכשיו אתה רוצה לעשות את הספירה של הגלולים? לא, עצור. יאללה. עצור. תעשה אותו דבר. תמשיך אתה עם עוד... כל אחד מהם עושה אותו דבר. יאללה.